ברחוב, רואה ילדים, מה הם משחקים. פתאום קוראת לי זקנה, ילד, בוא תעזור לי לשרוף את הסלים. איזה סלים? אין לך סלים, יש לך טלפון. ילד, תוריד, חפרת קדחת בבריד. הם כבר מתים מזמן, אז די לבכות אבל תפסיקו כבר לראות, נתת כבר הערות כל כך קרובים, לא להתגרות, זה עדיף, נסתדר גם בלי צרות. אני רוצה... טוב בוא נעשה איזה לייב, אולי גם נרים פה סרטון. נשאל את הצופים, מה הם אומרים, אולי יזרקו רעיון. רמבל סטארס, בול סטארס, רמבל סטארס, בול סטארס, רמבל סטארס, בול סטארס, רמבל סטארס, בול סטארס. אנחנו נחזור, פתאום הוא אמר, יש אנשים שם ברחוב, רואים ירייה, מתוך היעבור, ניתנו הכל ונעבור. הולך ברחוב, רואה ילדים, מה הם משחקים. פתאום קוראת לי זקנה, ילד, בוא תעזור לי לשרוף את הסלים. איזה סלים? אין לך סלים, יש לך טלפון. ילד, תוריד. הנה זה רוני חוזר תוך הבית, יתחיל פה פייטים, מכניסים את השמיים, חזם כל כך קטן, אז אין שום קרבה, נותנים את הכל, הולכים אל הבית, והנה בקרב, תנו את הכל, הזכרנו את האחרונה. זה עוד לא נגמר! לא תמיד זה קרוב, אבל הניצחון עשה לי, הוא עשה לי רק טוב. אתה שומע את זה?